נכבים על אנשים. רבנו, קו זכות, קו זכות, רבנו. קו זכות, רבנו, קו זכות, קו זכות. קו זכות, קו זכות, אמר לי, קו זכות. הכל קו זכות, אמר לי, קו זכות, אמר לי, קו זכות. למה לא בקו זכות, אמר לי? קו זכות, קו זכות. למה קו זכות? לא, אמרתי למה, אני קיללתי אותו? אני אמרתי, אני קיללתי את המעשים שלו. אתה יודע כמה מאלה שאני מדבר עליהם באים לשיעורים שלי? למה אני רוצה שהם ימותו? אני רוצה שהם יחיו עם תשובה. יחיו עם תיקון על המעשים שלהם. למה אני לא חזרתי בתשובה? אני לא חוזר בתשובה? למה אני לא טועה? למה אני לא רוצה עוד הזדמנות? אני לא רוצה עוד לתקן ולעשות טוב יותר? אני לא רוצה. אמרתי לו, אתה יודע מתי אתה תפסיק להגיד קו זכות עליו? שהוא ימחור לבן שלך איזה חומר מקולקל והבן שלך ילך לישון ולא יקום. בוא נראה אותך אומר קו זכות. לא, אבל הוא בא לשיעורים רבנו, זה שהוא אחרי השיעור, אתה צודק, הוא עושה את זה. אמרתי, תקשיב טוב, אמרתי לו. אל תגיד לי קו זכות שלא היית שם. לא, אבל הוא לא בן אדם רע, אתה יודע, הוא גם תורם, הוא גם תורם. כמה הוא תורם? לא, הוא פה תורם לבית כנסת. כמה הוא תורם? הוא מחזיק פה. כמה? חמישייה? עשירייה? תראה איזה נגוע אתה, תראה איזה חנפן אתה, תראה איזה קאט של חשמל אתה. חנפן, שקרן, הכל אתה. למה ככה? למה אתה רואה בעין כזו, בקו זכות? אומר לו, המנוול, בוא, בוא תשמע. אני מוכן להיות איתו קו זכות, איך אני? הנה, ניתן לך יד, נשבע קו זכות עליו. בתנאי שהבן שלך ישחק אצלו בטקסס הולדם. ויפסיד כמו כולם. 300,000, 200,000, ייפול לחובות, להלוואות בריבית, ואתה תמכור את הבית. ואני, אחרי שאתה תגיד עליו קו זכות, אני מוכן קו זכות עליו. איך אני? למה אתה מקלל אותי, רבנו? למה ככה אתה מאחל לי? אמרתי לו, אצלכם הנהורים, אלה שלומדים אצל הרבנים, האלה שאוהבים את הליקוקים, והקו זכות, והקו זכות, והקו זכות, והקו זכות, שזה מגיע אליכם, נגמר לכם גם הקף וגם הזכות. את החרטה שלך אמרתי לו, אל תבוא איתה עליי. את החרטה שלך אני שנים אחורה שמעתי, וראיתי איך אנשים התהפכו שזה נגע בבית שלהם. פתאום אין יותר קף זכות. רוני יוניאן, נגמר הקף זכות. איזה קף זכות? נכנס עכשיו בן אדם, בן אדם נכנס, בן אדם, רשע מרושע. ואתה עושה צורך בשיעורים כדי שהוא יפסיק להרשיע. איתמו חטאים. אתה לא צועק על החוטאים. אתה צועק לחוטאים על החטאים. אתה לא מאחל לאלה שעושים רע למות. בחיים שלי לא. ההפך, אני רוצה לעורר אותנו לא לתמוך בהם, ולעורר אותם לא לגרור אותנו למקום שלהם. ובא אליי נבל, אומר לי קו זכות. למד פה באיזה לא יודע אחרת, קו זכות. אמרתי לו, תבין מה שטפו לך את המוח עם הקו, אתה לא יודע איפה ללמוד רבי נחמן, אתה לא יודע ללמוד. שגם רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן ורבי נתן בליקוטי הלכות, מביא שרבנו כבר אמר שיש כמה דברים שאין עליהם קו זכות. אל תשנה את התורה, תפסיקו להרוס את התורה היפה הזאת, תפסיקו. קו זכות! בוא נראה הבן שלך הולך אליו. לטקסס הולדם שלו. אתה תיקח משכנתות על הבית ואתה תמחור כליה כדי לחסות את החובות. אני רוצה שתגיד קו זכות עליו. אני רוצה שאני צועק על הריביטניקים בשיעורים שאני צועק, אומר להם, תפסיקו, זה יחזור אליכם. ואתה מתבאס עליי, כל השיעור עושה נה, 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 נהיה לי קרטיסט. דן שמונה, איץ' ניסן צ'י. ואני כל השיעור אומר, זה עוד יחטוף אחד לפנים, שהבן שלו יבוא ויגיד לו, אבא שמע, אני 600,000 בריבית עם 80,000 בחודש רנטות. אבא, אם לא מתחור את הבית, אני שם חבל. ואז אני רוצה לראות את דן את המלווה בריבית לקו זכות. מכיר את החרטות האלה מקרוב, אני, מה קרה לך? אני אכלתי אותם בלי...